סדירה, חוויה אינטראקטיבית מהפכנית. חפשו אותנו בפייסבוק. שנה, טטטטטט, לא הגענו לדעת. גוסנק! איזה זין. גושן. מה? הכל בסדר? מה נראה לך? לא יודעת. יאללה, כל המכנסיים שלי רטובים. אתה רוצה שאני אייבש לך אותם? יאללה, יאללה, קופות לי הביצים. אחד שבמחנה את האוטו. בסדר, עוד דקה. ניסית את היום הולדת? ניסיתי. נעשה תאריך לידה הפוך. ניסיתי הכל, נו. אני צריך להיות משהו חשוב, אבל שהוא לא בולט לעין. יאללה. נו. מתקרב. בוא. יש. מה זה היה? תכף ניסה שאתה לארצות הברית. גאון. בוא, נו.